בפרשת נשוא מופיעה ברכת כהנים, נקרא כאן את הפסוקים. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל אמור להם. וכאן באים הפסוקים הידועים, יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. והקדוש ברוך הוא מסיים, אחרי שהוא אומר את הנוסח שצריך לברך את ישראל, הוא מסיים במילים, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. מה פירוש ואני אברכם? יש בזה שני פירושים. פירוש אחד, הם ישימו את שמי על בני ישראל ואני אברך את עם ישראל דרכם, כלומר הכהנים נעשים כאין צינור שפע רוחני באותה שעה. פירוש שני, שגם הוא נכון לכשעצמו, הכהן יבוא ויתלונן, אם אני רק מברך אז מה איתי? אני יוצא נפסד, מי יברך אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד לכהנים שלא ידאגו, ואני אברכם. הם יהיו המעבר שלי לברך את עם ישראל, ואני כבר אברך אותם. העניין הזה של ברכת כהנים, ובכלל כל העניין של ברכות צדיקים, מה כל הדבר הזה שביהדות יש הרבה שהולכים לתלמידי חכמים, לצדיקים, מבקשים מהם ברכות, מה העניין הזה של הברכות? ראשית חשוב להדגיש שאסור שברכת צדיק או ברכת כהנים תבוא במקום הפנייה של האדם בעצמו לקדוש ברוך הוא. כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם. כל בן שרוצה משהו, הוא לא צריך לפנות לאחיו, תדבר עם אבא. יכול לפנות ישירות, אבא אוהב אותך, אתה יכול לפנות אליו, אתה יכול לדבר איתו. אז למה בכל זאת הולכים לצדיקים, תלמידי חכמים, ויש ברכת כהנים, מה כל העניין בזה? אבל הפירוש הוא, כשהולכים לתלמיד חכם, מבקשים ממנו ברכה, למה הדבר דומה? אדם שצריך לבקש משהו מהמלך, אבל הוא יודע, אני אזרח פשוט. יש איזה מצביא גדול שמסר נפש בשביל המלך. הוא שר בכיר בממשלה, שהוא כל כך טורח ועמל, וכל המחשבות שלו רק על המלך, איך לרומם את המלך, איך שהעם יכיר במלכות המלך. אז הוא אומר, המלך הרי אוהב את האדם הזה, יותר ממני. כמה שהמלך אוהב אותי בתור אזרח של המדינה, אבל אותו הוא אוהב במיוחד. אליו הוא יתייחס אחרת. ואז הוא פונה לאותו שר, ואומר לו, תשמע, תעשה לי טובה, תדבר עם המלך. אני יכול לדבר איתו ישירות. אני גם אפנה, אני אבקש, אני מבקש, אבל אתה גם, תן איזה מילה ממך גם כן. כי אם אתה תיתן מילה, אצל המלך לפחות, גם אם לי לא מגיע, בשבילך הוא יעשה את זה. זה בעצם הרעיון של ברכות הצדיקים, שמבקשים מאדם תלמיד חכם, צדיק, ירא שמיים, שעשרות שנים עמל בתורה, אומרים לו, תבקש מהקדוש ברוך הוא בשבילי. אבל תמיד זה צריך לבוא כתוספת לתפילה של האדם, ולא במקום התפילה של האדם. בברכת כהנים, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשהכהנים עומדים ומברכים, הכהן עצמו, הרי מה זה, הגוף זה גוף, העיקר זו נשמת האדם, יש בו את הנשמה שלו, נשמת כהן. והקדוש ברוך הוא מבקש שהכהן יהיה צינור שפע, להעביר דרכו לעם ישראל את הברכות האלה, שיש בהם סודות גדולים, יש בהם 60 אותיות, שכנגד מספר של שמירה, כמו שכתוב בשיר השירים, הנה מיתתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה. יש בזה הרבה עניינים של שפע שהצינור, שזורם דרך אותו צינור של הכהן. לכן כתוב בהלכה שהכהן צריך לחסות את אצבעותיו בשעה שמברך את העם. למה? מכיוון שהאדם שמסתכל על האצבעות של הכהן עלול להינזק. יבוא ויאמר, אבל לא רואים כלום. בסך הכל הוא עושה ככה, מברך, מה יש בזה? אבל היום אפשר להבין את הדברים יותר. בתקופת חז"ל לא היה מה שקוראים היום קרינה. היום יש מושגים של קרינה. כל מי שהלך לעשות צילום רנטגן וכדומה, תמיד הטכנאי לא נשאר איתך בחדר, יוצא לחדר השני ולוחץ שם. אפילו סוגר את הדלת לפני. למה? כי הוא לא רוצה לקבל מנה של קרינה. תשאל אותו, מה אתה דואג? לא רואים כלום. מה הוא יענה? נכון שלא רואים כלום, אבל קרינה זה דבר שמשפיע. אתה בא לכאן פעם בשנה, לא יקרה לך כלום. אני פה כל היום נמצא. אם אני אחטוף כמויות כאלה של קרינה, זה סכנה בשבילו, והוא צודק. זאת אומרת, יש דברים שאתה לא רואה אותם, אבל אתה יודע שהם משפיעים. כך גם, כאשר הכהן פורס את ידיו, ההערה הרוחנית שיוצאת מאצבעותיו אל מול הקהל, יש בזה שפע גדול של ברכה, הערה, יחד עם זאת מסוכן להסתכל על ידי הכהן באותה שעה. לכן הוא מכסה את עצמו בטלית, כתוב בהלכה שגם הכהן עצמו ייזהר לא להסתכל על האצבעות שלו באותה שעה. עוד דבר שחשוב לדעת, בברכת כהנים יש מילים שהכהן או עומד מולו, או שהוא, גם אם הוא זז, הוא זז קדימה ואחורה. ויש מילים שהוא נוטה לצדדים. כל מילה שמסתיימת בכף סופית, שהיא פנייה לקהל, יברכך, אז הוא נע לצדדים. השם הוא לא נע לצדדים. וישמרך, שוב נע לצדדים. וכן הלאה, כל מקום שיש את הכף סופית, אז הוא נע לצדדים.
גם במילה שלום הוא גם כן על הצדדים. ההערה, הברכה, השפע שיוצא מהכהן באותה שעה, זה חל רק על אלה שמול האצבעות. לכן, אדם שמתפלל בבית כנסת, ויש לפעמים ההיכל קצת בולט, ויש אנשים שמתפללים אחרי ההיכל שם מהצד, והכהן עומד על המדרגות של ההיכל, אז הוא קרוב יותר לעם. כשהוא נע, אותם שנמצאים שם בצד, לא זוכים לקבל את הברכה. הם חושבים שבבית כנסת קיבלו את הברכה, וזה לא נכון. חשוב שאותו אדם שנמצא שם בצד, יעבור מול פני הכהן, אפילו בצד, אבל לא מאחורי הכהן. באופן שההערה הזאת, השפע, הברכה. זה גם דבר שטוב לדעת, לפעמים אנשים נוסעים למרחקים כדי לבקש ברכות מרבנים. אז אמרנו, יש בזה עניין. אבל כשיש לאדם מצוקה, חוץ מהתפילה האישית שלו, שישאל את עצמו, האם אני מתפלל במניין בבית הכנסת? אדם שהולך להתפלל במניין בבית הכנסת, יש לו ברכת כהנים כל יום. אישה לא רגילה להתפלל כל יום בבית הכנסת. יש לה בעיה, יש לה בעיית בריאות, קשה לה. שתיזום יוזמה. פעם בשבוע, אפילו שבת, תלך לבית כנסת, תהיה בעזרת נשים, תקבל את הברכת כהנים. יש בזה דבר גדול של הערות גדולות שהאדם יכול לקבל על ידי ברכת כהנים. הברכה עצמה כוללת המון דברים. יברכך השם וישמרך. כל מילה יש לה משמעות אחרת. יברכך זה ברכה בכסף. כשהכהן אומר לעם ישראל, יברכך השם, הכוונה שהשם ייתן לך ברכה בכסף. ברכה זה לא כמה כתוב בתלוש משכורת, אלא הכוונה שכל שקל שאתה עמל עליו, שאתה תורח עליו, יגיע עליו, שיהיה לך ממנו ברכה, שאתה תוכל להוציא ממנו הרבה שפע. יש אנשים מרוויחים הרבה והכסף הולך על דברים שהם לא יודעים איפה. ויש אנשים שרואים באמת שכל שקל מנוצל, יש להם סייעתא דשמיא, לעשות עסקים טובים, לקנות קניות שממש בגדר של הצלחות גדולות. זה נקרא שיש לו ברכה בכסף. וזה נכלל בברכה שיברכך השם, מה זה וישמרך? כפשוטו. חוץ מהברכה בכסף, שיהיה עליך שמירה. אתה נמצא בדרכים, נמצא בכל מיני מקומות, מצבים חס ושלום של סכנה, עניינים של בריאות, אז שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך. יאר השם פניו אליך. מה זה הארת פנים? כמו שאדם שהולך למשל, הזכרנו קודם, לבקש מהמלך. אם הוא נכנס למלך ורואה את המלך מסתכל עליו כעוס, הוא יודע, אין לי הרבה סיכוי לצאת מכאן במצב טוב. אבל אם הוא רואה את המלך, מקבל אותו בהארת פנים, המלך מחייך אליו, שמח לראות אותו, הוא יודע, יש לי עכשיו סיכוי טוב לקבל יותר. כלומר, שהקדוש ברוך הוא יתייחס לעם ישראל עם הארת פנים, כלומר, גם מה שלא כל כך מגיע, שייתן להם את השפע הזה. מה זה ויחונקה? ייתן לך חן, ייתן לך חנינה. כמה משמעויות יש במילה של ויחונקה. יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. יישא השם פניו אליך, נשיאות פנים, הגמרא אומרת, זה גם מדרש, המדרש מרחיב עוד יותר מהגמרא. מסכת ברכות בדף כף, הגמרא אומרת, ששאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, הרי אתה עצמך כתבת בתורה, שהשם אלוקיך לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. כך הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שהשם לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. כלומר, אין פרוטקציות מה שנקרא. מה שמגיע לך תקבל, הוא לא אחד שנושא פנים ולא לוקח שוחד. חז"ל אומרים שאפילו לוקח שוחד מצוות. להגיד לו, בוא עשיתי מצווה ועשיתי עבירה, תקזז את זה בזה. לא לוקח שוחד מצוות. אז מה זה שבברכה הוא אומר לכהנים שיברכו את עם ישראל, יישא השם פניו אליך. הרי כתוב שהוא לא יישא פנים. כך שאלו מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא. ענה להם הקדוש ברוך הוא, הם עצמם, עם ישראל, מתנהגים איתי לפני משורת הדין. לא מגיע לי שאני גם כן אלך איתם לפני משורת הדין, מגיע להם גם כן שאני אלך איתם לפני משורת הדין. שהרי הם מחמירים על עצמם מעבר למה שנדרש. למשל, אני כתבתי בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. מצוות ברכת המזון מדאורייתא מהתורה, אז כאשר האדם שבע, ואז הוא מרגיש טוב ומברך את הקדוש ברוך הוא. זה מצווה מהתורה. כמו שיש מצווה לעשות ברית מילה, יש מצווה לאחר שאדם אוכל לחם ושבע מהלחם, יברך ברכת המזון. והוא אומר, תראו את עם ישראל, אפילו אם אוכלים רק כזית, 27 גרם, כבר מברכים ברכת המזון. כך כתוב בשולחן ערוך, אדם שאוכל 27 גרם, יברך ברכת המזון. יש תקנת חכמים, שאפילו של אדם לא שבע, אלא רק אכל שיעור של אם פחות מכזית, לא מברך ברכת המזון. אבל אם אכל כזית פת, לחם, מברך על זה ברכת המזון. אז אומר הקדוש ברוך הוא, תראו אותם, איך הם החמירו על עצמם, להודות לי אפילו על כזית פת. כזית זה שיעור, פחות מכזית, אין לזה כל כך חשיבות.
בכזית הם כבר מברכים ברכת המזון. אז איך אני לא אשא להם פנים? רואים כאן מדברי חז"ל האלה, שכאשר האדם מחמיר על עצמו מעבר לנדרש, זוכה שהקדוש ברוך הוא יתייחס אליו גם לפנים משורת הדין, מעבר למה שמגיע לו. למה זה נקרא בלשון חז"ל מידה כנגד מידה? אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא בהנהגה של אהבה, של שמחה, של הקרבה, של השקעה. אתה רוצה לעבוד את השם לא רק לצאת ידי חובה, אלא באמת לעשות דברים בשלמות, גם הוא אחר כך נותן לך כהנה וכהנה.